זהו אחד מהסיפורים הכי קפקאיים שתשמעו בתקופה הזו. סנקציות שנועדו לעידוד גיוס חרדים פוגעות באופן ישיר דווקא במי שפועל לגייס את אותם הצעירים. זו מציאות רעה מאוד, שהיא בהחלט טסט קייס לאיך נראה שילוב חרדים בצה"ל ואיך מדינת ישראל תופסת אותו. תחילה מעט רקע. בשנים האחרונות עולם ישיבות ההסדר החרדיות, מושג שעד לא מכבר היה נחשב לאוקסימורון, חווה פריחה אדירה. עוד ועוד מוסדות כאלה נפתחים עם הזמן. כדי להבין את הסיפור לעומקו, הדרמנו לגן יבנה. שם פגשנו את הרב משה פריגן, מנכ"ל ישיבות דרך חיים, הגוף הגדול והמוביל בתחום, המונה כיום 8 ישיבות הסדר. תלמידי הישיבה מגיעים לישיבה בכדי לגדול בתורה, לגדול בלימודים אקדמיים ולגדול כבני תורה שנושאים את מסע העם והארץ, משרתים בצה"ל בתפקידים הכי טובים שיש. עד היום תוקצבו אותן הישיבות במשורה, סכום מזערי פר תלמיד, בדומה לתקצוב לשאר הישיבות החרדיות. לפני מספר חודשים הודיעה היועצת המשפטית לממשלה על עצירת התקצוב לישיבות שבהן יש חייבי גיוס. כעת מתברר כי מי שנפגע בצורה ישירה מאותה החלטה הן דווקא ישיבות שכן שולחות את תלמידיהן לצבא. היועצת המשפטית, מכל מיני סיבות שאין לי מושג מהן, החליטה שהיא לא מפסיקה את התקצוב לישיבות, אלא היא מפסיקה את התקצוב לתעודות זהות. בעצם היום כל מי שהיה בבריכה הזאת של התעודות זהות, כל התעודות זהות שבעצם היו בתוך ישיבות חרדיות, נכון לחודש נובמבר, הפסיקו לקבל תקציבים עליהם. המשמעות הישירה של אותה החלטה היא מכת מוות לישיבות ההסדר החרדיות. הגיעו אלינו בחורים לישיבת ההסדר דרך חיים, ישיבת הסדר חרדית, חבר'ה שכולם, כולל כולם מתגייסים לצה"ל, חלקם כבר חיילים אגב, חלקם חיילים בשירות ללא תשלום במסגרת ההסדר, והפסקנו לקבל עליהם תשלום. מה שאומר שהיום אנחנו עם שליש בערך מקבלים עליהם תקציבים, כל השאר לא מקבלים עליהם תקציבים. ולא רק התקצוב לישיבות נעצר, אלא גם המלגות והתקציבים ללימודים אקדמיים לתלמידי ישיבות ההסדר, גם הם מוקפאו. הרי בעצם עצרו את המלגות לחרדים שלומדים באקדמיה. למה? כי הם מושעי בג"ץ. מה התכלית של זה? בשביל שהם יבואו לצה"ל, אבל הנה הם באים לצה"ל. הנה הם לומדים באקדמיה. הנה הם לומדים תורה. הנה הם משרתים בצה"ל. זו התכלית. ואנחנו מקיימים את התכלית הזו. אנו באים. וכך עוברים אליהם החודשים, הגירעון הולך וגדל, והפתרון טרם נראה באופק. זה להיות או לחדול. האם אני אוכל מחר להניח על השולחן הזה לחם וחלב, לא קר לו, לא מעדנים, לא גבינה צהובה? האם אני אוכל להניח עליו לחם וחלב? האם אני אוכל להניח עליו מחר בצהריים עוף, אורז, פתיתים? זו המשמעות. אם אנחנו עכשיו לא מתעוררים ולא עושים כל אשר לאל ידינו בכדי להחזיר את התקציבים לישיבות ההסדר החרדיות, המשמעות שלהם זה שלא יהיה להם מה לאכול בזמן קיץ. מה הם לא עברו בשנים האחרונות? נגדות ממסדית חריפה, איומים, אדפטציה תודעתית ושינויי גישה. כל אלה לא יכלו להם עד שהגיעה היועצת המשפטית לממשלה. את המשוכות הבאמת גדולות, את ההתנגדות הממסדית, את חוסר ההבנה בציבור שלנו, מה זה ישיבת הסדר חרדית, אני חושב שעברנו אותם. את הבעייתיות בלהיכנס לאקדמיה, עברנו. את היכולת לקחת אנשים להצלחה, עברנו. להוכיח שאנחנו מגדלים פה בני תורה אמיתיים ורציניים, עברנו. כרגע, אתם מימין, משמאל, דתיים, חילונים, אני מבקש מכם, תעשו מה שאתם צריכים. אתם לא יכולים מצד אחד להגיד, תישאו בנטל, תהיו מתחת לאלונקה. חברים, אתם לא על האלונקה. אתם לא נושאים בנטל. אנחנו נושאים בנטל. אני הגעתי לכאן משירות מילואים כסמג"ד. אתם לא עושים מה שצריך. וכך גופים שאמורים להיות התקווה, גופים שיוצרים את הגשר החזק ביותר המשלב ומחבר בין העולמות, נמצאים רגע אחד לפני קריסה. ואם מישהו שם למעלה לא יתעשת בזמן, ייתכן וזה יהיה כבר מאוחר מדי.